אותה טוב, איתי דמדם ווואו. כן, אני לא אוהב את השם וואו, כי זה וואוי מדי. גאונים. תן את הוורד. נכון. אנחנו... היום אנחנו... קונטרול C עליי, קונטרול, תעשה קונטרול, יו. תזכרו חבר'ה, לא לומר שמות שלנו. אחרת... וואו. יעבור. אתה להגיב, לך יש להגיב בשכל. הוא נכנס. בוא אפילו לדפוק את הוורד הזה. The spirit is give me safe and not near armor. תתקוף, תעשה פיגועים, לנסר. אתם רוצים שאתם תראו את הרון או שנראה... טוב, אני שם את זה כאן. אני אוף ליינר, למה אני נוב? אני לא שם עליך, אני אוף ליינר. כי אתה לא סוואגנה? השטג סוואגמן. איך שניכם עוד רמה אחד? גם היא רמה אחד. החברים יצאו דרך איה או מי גונב קריפים? אני אעשה תנאי. לא משנה איה או בדיוק אבל בערך אני גונב פלט לקריפים. יעבד או מתאבד, מה אתה עושה? אני אעשה לך בלוק. יעבד או מתאבד. טוב, שנייה. איזה לנסר נוב. עכשיו הוא נזכר. לסטיד. מה, אני ניגר? מה זה לרפות? אסל. למה? בטח שיש. ליין ספורט הוא ג'ינג'ר בזמן. צא משם! זוז! אני נו, ואתה זה שמתאבד. איזה מין ספורטים אתם? אתה רוצה לראות איך הוא מתאבד? לפחות לי יש קיל ולכם אין. אני ספורט, אני לא שם על קילים. צ'ינג'ים תוקפים אותי! אם הוואו הזה לא היה מתאבד כמו איזה, לא יודע מה, ג'ינג' דופיל. הוא מושלם. אני אוהביך. דאזל, למה לקחת לי את הקורייר? אני אקנה מקניזם ואז אני אשתמש בו מתי שלא תצטרך. מקניזם זה נשמע כמו מחלה. באמת זה מחלה, אתה לא יודע, זה ההתפתחות הראשונה של הבולה. קודם באה הבולה ואז באה המקניזם. נכון? החפרן ממקסיקו. החפרן שמחליף את רודריגז. אאו. לא זה לא. תסתכל עליי ותבין. לרפות אותך, לברוח. הוא הרג אותי. כזה, הוא הרג אותי, רגע, אז למה אתה ממשיך לרוץ? שיט. ייי, הוא לא הרג אותי. אני יודע לרקוד זומבה. הנה זומבה. כן, חופד. זומבה. הנה זומבה.
לפחות לי יש קיל ולכם אין. רוץ אליה, אני ארפא אותך. איזה גנבת קיל. כי אני יודע לשחק ספורט. אם היה לי יותר כסף הייתי יכול לקנות לך את ה-Yorn of Shadows ולרפות אותך קודם. Your no tower is under attack. לא, אני רגע, לא. I stalk my next meal. אגן עם ספטר. Night terror. נייט סטארטר, רעיון טוב, מה אני אגיד? אני ברמה 5. ג'ר. Daywalker. Night stalker. אז בוא תשאר לידי כדי שתקבל שנינו את הסטן. Come. בטח שיש לי. Thanks. Can stand against me. טוב, אולי לא הייתי צריך למכור לה אולטימט באיביי. Beast. נו באמת! תאכל טנגו משהו, בוא נתפוד. אין לי מנה, אין לי כלום. אין לי מנה לכלום! למה? כאילו שלך יש ג'ינג'י, אם לא היית מתאבד, היית עוד בחיים. זה לא תוכנית. פה, עבד המתאבד. דבר לי. אתם מחר. נכון. This sustains. God remains. תשים גם טוב, זה לא עליי שמעתי את שהם המצלמה. מתאבדים על הספורט שלך. השטג ספורט פרו, שום פרסומת, תאכלו מילקי זה טעים. מילקי וטעים. באמת, של אף אחד. בגלל מתאבד מכה שלי. נו, בגלל אני גאה בעצמי שאני רמה 6 והג'ינג'י הזה רמה 7. שיט, החיים שלי נרצו רגע. בגללכם מתתי. In the forest of the night. Stalking זומבה. daywalkers. זומבה. תגידו תודה שאתם לא עם לנסר נוב לאללה. יש שיתף אחד ולכם לא. מישהו פה התנתק? דם התנתק. Shadow to shadow. מה קרה? הוא התנתק. זה אובחן אלימות. לומר לך מה זה אלימות? זה רוקנרול. Sunshine. הידעת? Dark wings. Yes. I come היי, to feed הנה אני עושה. on the hunt. למה אמרת את השם שלי? That's all. Walking nightmare. עזוב. ולך קוראים יאשה. בוא פוג'. To
חבר אחד לימד אותי לשיר. נתק. ילד, יאשו, אתה משפיע על האח שלי לא טוב. Something in your eye. ילד פלא או ילד פלא? אני כבר עסוק פה בלהרוג שניים. 2 לשמות 3. Continue. I'm not ready. הצילו, help, לא help, קרס לי המחשב. help, I need somebody, help. The beast stalks. סליחה, חטפתי הבולה לשני. אני עכשיו הולך להרוג את ראשן, כי יש לי... ויש לי דובל קיל בפלא, ואני רוקד סמבה. המצב רע. Your bottom tower is under attack. למה לי? Radiant structures are fortified. Comes the nocturne. המחשב בקריסה. Dark wings. רוצים על ראשן, יהיה שווה אדם. How many daggers am I holding up? בטח שכן, זה עושה לי לואודינג חצי שעה, אבל שנה הבאה אני אתחבר. שנה הבאה. תעצרו שנייה את המשחק. אין, אי אפשר. F9. טוב, יאללה, אני אתמוך. אני כזה מחכה. Of course. הלו? מה? דקתם? מה? למה המחשב שלך בקריסות? לא קריסות, זה שולל את המשחק. לינקס נהרג. נרצח. יש לי מורטלטיל ולכם אין. ראיתם איזה חכם אני? And sweet. נכון. יש כאן סם קינג שאני לא רוצה לומר כמו מה הזנב שלו מזכיר לי. In the forest of the ring of זמן החיוכים. I'm under attack. שעת חיוך. חיוך. My next meal איזה גזענות. on the hunt. Dark wing אני סופרמן. to battle. אתה ילד פלא, אני אראה לך מה זה, לענות לי. אל תשחק אותה חכם, כולם יודעים שמבפנים אתה מפגר. אוי, הנה הוא חזר. Knight's procession. נו? הוא בעיקר לואי. Beast stalks. דמדמה. יש לך אדמה? ברקר עשה אבדון? כן. מפניי? אל תדאג, וגם לא עשית אבדון סופי. Stalking. לונס. לא קוראים לי, אני בא לזה. I come to feed. בוא לאינספורט שלי, חמי.
אין ספורטי. חשמית. נכון, אבל יש לי אימורטליטי ואני לא מפחד להשתמש בו נגד גזענים. איפה למגדל כבר? The enemy's top tower has fallen. אני לא מהיר בכלל. לא יודעים אם זה מה שאתה חושב שזה. וואו, כואב לי. כואב לי. אני עושה כמרחב. אני טוב פשוט. כן נכון, אולטרה. הצילו! יש לך אימורטליטי. הכל אני עושה רמפייג'? כן צופים וצופות, זה הרגע הגדול. רמפייג'. ירדה זה רמפייג', תציל אותי כבר. איפה הוא? נכון, אני מודה. לא כמוכם. תן לי לעשות רמפייג'. פאקינג ביץ'. נכון, יש את... ציל בלבזתי. עכשיו העיקר שאני חייב. דובל קיל. דובל כמו טרופל. איך אני ארפא? מה אני? ג'ינג'י שלך? בעיה שלך. וואו, זוג ג'ינג'ים נלחמים על קריפס אחד. Roshan, I'm called to reclaim what you stole. דומנדי. בזמן שאני ביונד גודלייק. דם הזה, חיוכים שכזה. טוב, כנראה נעשה לכל הקבוצה רייג' קוויט. ניצחון טכני, ייי. כן, זהו. ארץ ישראל שלי, וגם פורחת. הנה, אז במירה אותנו בתחת. חכה, אני תופס. אנחנו לא רוצים לומר באתר. כן, סופר פאד ג'י אקספו זקס פי אקסי על ידי ג'ינג'י. ברור שאני יודע. לפחות הוא מתחיל עם גברים. תודה. אני לא משרת את שלך. טוב, אם לא היית מתאבד עליהם, יכלתי להגיע מוקדם יותר. תנחשו מי הכי קטן בינינו? אני חושב שכולם יודעים את התשובה, זה אדם. אדם בן 6. איך אני בן 6? אם אני בן 6 אז בן כמה אתה? 2? 15. נכון, זה מה שאתה. Radiant structures are fortified. השטג בננה. Tonight, my enemies will pay. כן, אתה הולך על הראשון. גאון אתה, לבד הולך על הראשון. נקודה טובה, דעת זה לך איתו. coming from dinner.
לא רוצה לומר, אתה פשוט לא חלק מהמשפחה שלי. וואו, אנסת אותו. Your top tower is under attack. וואו! Is under attack. הם משתמשים בנשים בשביל כסף. Your top tower is under attack. אתה לא מגניב. כי אתה אמרת הרי שאתה הולך על אתה ראש. לא מלך החבורה הזאת. אני מלך החבורה, יש לי כתר. אין לך קטר, יש לך ג'ינג'י. ואני אני רוצה לומר רוקד, מה אני יש רוקד, לך. אני השטג סוואג נס. רקדים. רקדים. רגע, היה שהתוכנה פועלת? Your middle tower is under attack. אבל גם אני רוקד הורה, אז מה הקטע בתוכנה הזאת? אתה רוקד, עם מי אתה רוקד? עם ג'ינג'ים. ג'ינג' קוואלה חולה אבולה. אתם יודעים שלחברה שלו קוראים דן? אני אומרת אמת לא לאמיתה. Day Walker Night I fucking... don't care no more. I polite and... אני... בוא ננסה... אין לי מאנה, מה אני ג'ינג'? מה אני אתה? מה אני? בולבול הקבולבול? במקרה שלכם לא הייתי שמח לדמיין את זה. אם זה נקרא עבודה, המצב רע. בואי. אתם גאים בי איך גנבתי תפילה מקדמה? אין לי מאנה, אני לא יכול לרפות אתכם. לא, אני כן יכול. רפיתי אותך. תרחק מאחור תחת הזה. טוטל טוב. פאקרי. מי זה מגמד? מי זה מגמד מלך החבורה הזאת? לה פיצה בחינם. ג'ינג'ים בחינם, זה לא טעים. Bottom barracks has fallen. אם כבר אתכם, גנו אני אוכל תפוחים על הגדול. ובננות. יותר ממך לא. למה קנית? מכניזם. למה לי לקנות מכניזם? מה אני? שנות ה-99? היה קשה? לא יכולת לעשות את זה קודם? אתה יותר טוב ממני, למרות שאני הכי טוב כאן. כן, איפה ה-17 עשיתי שלך? איזה מין ספורט אתה? כן, אמא. הספורט הכי נוב בעולם. 100%. אבל אני רוצה 200. אני תקעתי את הנוד בפרצוף. שיט, למה זה לא פגע? השטג סופר בננה. מה, אני אמא שלך? מה, אני אמור להתאבד? וואו, אתה הראית לו? ייי. זה היה סופר פרג'י אקספו זקסטי אקסי על לידולשי. ממש, אבל מילה במילה. בוא איתי על ראשם. טוב, רק כדי לקחת את האימורטליטי, כי אני כזה טוב. לא כמו היאשה בשקל הזה. איזה ספורט, נו בתה. Gold and sweet. אני סתום? יש לי אותו קילים כמוך. מחור תחת, מאיפה שמוצאים את כל החולים. אני יכול לגנוב לך את האימורטליטי, נכון? לא. מה לא? אתה יודע שיש לי שיטה לגנוב אימורטליטי. מה גם? אנחנו עוד שנייה ששטק בננה! כן, מה אתם תגידו לחכות לי? אוקיי. כי אני אוכל. ואז אני בא ואני אתחבק איתך.
דרך אגב, לא נוכל לעשות 3 על 3 כי יש 3 ג'ינג'ים. let's go מכות, יהיה שי. יפה, תזהר ממני. אתה לא מלך החבורה הזאת יותר. פאק, מה זה הרדיוס הזה של הראייה? תעשה את האולטימייט. תעשה את האולטימייט. נו, תעשה אולטימייט, ג'ינג'י. וואו. אתה נראה לי מגדיל לכולנו את הראייה. כן, אבל מי קונה ספטר, מה? וואט, I'm total fucker חסר חיים? וואו, אתם ראיתם את זה, אני כזה... ואתם כזה... ואני כזה... מכניזם. מה? למה לי מכניזם? מה, אני חסר חיים כאילו בננה? מה, הם עוד תמוירות פה? לא, לא הספקתי, הגי... יאללה, תרסו את המגדלים! אני מרחס בג'ינג'יות מהצד שלכם. בוא נעשתול קרנום. יש לך און אוף שדאוס? לי יש. ידעתי שאתה נוי. לי יש! רגע. דובי כלבת, יאמר יואיו. יאללה, מליך חמומן. יאו, טרונטרנטרה. תודה לרמפייג' המכוער הזה. אוקיי, אני יכול לרפות אותך? GG, well played. ייי! Command me, Yasha and Sanj.